אדם שרוצה לעבוד על המידות, והוא שואל במה להתחיל? גאווה, קנאה, שנאה, כעס, רדיפת הכבוד, במה להתחיל? הרמב"ן באיגרת המפורסמת מתחיל בזה שצריך לעבוד על מידת הכעס. תתנהג תמיד, לדבר כל דבריך בנחת לכל אדם בכל עת, ובזה תנצל מן הכעס שהיא מידה רעה להחטיא בני אדם. יש הרבה עצות איך להתגבר על הכעס, אבל מספרים מעשה על אחד מגדולי הצדיקים, שנתן עצה נפלאה איך להתגבר על כעסים, כי הכעס, הבעיה, שאין לך זמן להתכונן. קרה משהו שלא מצא חן בעיניך, אדם שהוא טיפוס עצבני, מיד מתלהט ומגיב. הגיע פעם אדם לאותו צדיק ואמר לו, כבוד הרב, אני לא יודע מה לעשות. יש לי שכן שמכעיס אותי, הוא יודע שאני מתעצבן, אז הוא מנסה להרגיז אותי עוד יותר, מתגרה בי כל הזמן, ואני כל פעם נופל בפח, משתולל, מתלהט, צורח. פתאום אני חושב על עצמי, אם הייתי מסתכל בראי, הייתי רואה אדם לא שפוי. אמר לו הרב, זו שאלה גדולה, תמתין פה בחדר ההמתנה, אני אקרא לך עוד מעט. קרא הרב לשמה שלו, אמר לו, אתה רואה את זה שיושב שם? יש לך חצי שעה, מכל זווית שאתה רק יכול להכעיס אותו, תכעיס אותו. השמש הזה הלך, והתחיל להכעיס אותו. אומר לו דברי גנאי, שיגיב בכעס, מנסה ללעוג לו, דוחף אותו מהרגל, מזיז אותו מכאן, אומר לו, קום, תלשב שם, תעשה ככה, פותח לו את החלון שרוח חזקה תמשוב עליו, והוא יושב, מסתכל עליו, מחייך, רגוע. אחרי חצי שעה קרא לו הרב, בוא תיכנס. אומר לו הרב, אני לא מבין, אמרת לי שאתה עצבני, כעסן, כל דבר מדליק אותך כמו אש. ראיתי עכשיו חצי שעה, השמש הזה, העוזר שלי, כל כך ניסה להכעיס אותך, ואתה רגוע. איך הצלחת לעמוד בניסיון? אמר לו, כבוד הרב, סליחה שאני אומר, אבל פעם הבאה כשהרב אומר לעוזר שלו משהו, כבודו יסגור קודם את הדלת. כשאמרת לו את זה, אני שמעתי מה הרב אומר, ידעתי שהרב שלח אותו להכעיס אותי, אז אני לא כעסתי. אמר לו, זו העצה הכי טובה. בכל פעם שהשכן בא להכעיס אותך, תאמר לעצמך, יש מישהו מלמעלה ששלח אותו להכעיס אותך. ברגע שתבין שהאדם הזה הוא בסך הכל כלי, כמו מכשיר כושר, שאמור לאמן אותך להיבנות עליו כדי להתעלות. אז מה יש לך לכעוס? הוא אמר משהו, על מה אתה כועס? תגיד, למה הוא אמר לי את זה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אבנה את עצמי, שאני אתקן את מידת הכעס. אז האדם הזה הוא השליח. הרי כל מכשיר כושר הוא תמיד נגד השרירים של האדם. למה בכל זאת אנשים משלמים אלפי שקלים, קונים מכשיר כושר לבית או משלמים מנוי? הרי זה נגד השרירים שלך, למה אתה משלם על זה? מה הוא יענה? נכון שזה נגד, אבל כשאני מתגבר עליו, אני נבנה על ידו. כך אמר לו, תדע לך כלל בחיים. כל ניסיון שאתה פוגש בחיים, תמיד תאמר, הקדוש ברוך הוא שלח אליי את האדם הזה, את המצב הזה, וזה לא דווקא בכעס. כל ניסיון, אם זה שמירת עיניים, אם זה שמירת הברית, שמירת שבת, כשרות, הוא יודע, הקדוש ברוך הוא שלח לי את הניסיון הזה, כדי שאני אבנה על ידו. אז מה יש לי לכעוס? מה יש לי להתעצבן? מה יש לי לרטון? אדרבה, בלי המכשיר כושר, הייתי נשאר בדרגה נמוכה. אמנם לא צריך לחפש ניסיונות. אנחנו מתפללים, אל תביאנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. אם האדם יגיע לניסיון ולא יעמוד בו, יתבזה אחר כך, ייפול. לא מחפשים ניסיונות. אבל כשבא ניסיון, צריך לראות את זה כמכשיר כושר. כך כל מוסר שאדם לומד, כל הלכה, כל דברי תורה, כל עבודת המידות, כל זה נועד שברגע שהוא יגיע לשעת ניסיון, יוציא את הכל מהכוח אל הפועל, ואז הוא יתרומם לגובה. וכשמתייחסים לחיים בצורה כזו, יש כוחות להתמודד עם כל מצב בכל זמן.